שלום לכולם, לי קוראים שני, שלום לכל הגננות, נשות ההוראה, אמהות וכל האנשים והנשים שפשוט אוהבים ליצור. היום אנחנו נעשה יצירה כיפית ופשוטה, מאוד מאוד מתאימה לילדי גן, כיתה א', כיתה ב'. יש פה כל מיני גם טכניקות שהם עובדים מהידיים שמאוד חשוב לפתח, גם המריחה של הצבע, הגזירה, כל מיני תנועות כאלה של החלקה, איך נקרא לזה, אבל זה סוג של ההחתמה, אוקיי? לעבוד עם חותמות, אבל זה חותמות מיוחדות, זה לא חותמות פלסטיק שעושים ככה, זה חותמות טבע. אז אנחנו נשמח קודם כל מכל ההורים לעזור לנו לאסוף קרטונים של קורנפלקס, מוצר מעולה ליצירה. הילדים אוהבים לאכול והם אוהבים גם ליצור על זה. אז לילדים הגדולים יותר אפשר, אפילו גם לא הגדולים, בואו, גם גיל 3-4 אפשר לתת להם לגזור פה את הקרטון. מי שמצליח יותר או פחות, אבל לנסות לדייק להם את זה, שיעבדו עם הקווים. נחתוך אותו, שיהיה יפה. אנחנו בעצם הולכים ליצור שלט לחדר שלנו עם חותמות טבע. כמובן, זה לא חייב, זה רק איזושהי אופציה. אני נזכרת שככה שכחתי לומר לנו איזה חומרים אנחנו צריכים מלבד הקרטון הזה שהוא אמרנו מאוד חשוב, אבל זה דברים שיש לכם בגן. צבעים, פשוט זה יכול להיות אקרילי וזה יכול להיות צבעים רגילים, נוזליים, צבעי ידיים, צבעי גואש, זאת המילה, גואש, עלים, כל מיני צורות, כל מיני מרקמים, חשוב לגוון, כל דבר ייתן לנו צורה אחרת. זה לא חייב להיות רק עלים. אנחנו יכולים לקחת חצאי לימון שהשתמשנו ושחטנו, אנחנו יכולים להשתמש בפרחים, בענפים, באבנים עם מרקמים מעניינים, כל דבר בעצם שאנחנו רוצים. אנחנו יכולים לשלב גם חומרים אחרים, פקקים, קרטונים חתוכים, כל דבר שיכול לשמש כחותמת. נייר כזה של דבק נייר, אוקיי? כמו של כשצובעים קירות ולא רוצים ללכלך את החלון. אני אוהבת תבנית ביצים לצבעים, במקרה הזה אני לא הולכת להשתמש כי יש לי איזה משהו של הילד שלי פה, אני אשתמש בו, אבל בכללי בסדנות יש לכם הרי בקבוקי גואש ענקיים, זה מאוד נוח לתת לכל כמה ילדים צבעים בתוך קופסה כזאת שאפשר אחר כך להשליך. אנחנו צריכים צנצנת מים בשביל ככה לנקות את המכחול מדי פעם. זה נחמד גם איזה סמרטוט או איזה משהו כדי לייבש אותו. אני תכף יביא לנו. וטוש. אז נתחיל. אז אני רושמת קודם כל את השם, אוקיי? של הילד. במקרה הזה, לילד שלי קוראים רובי, אבל אני אכיל משהו גם לא בשבילו. אני אכין משהו בשביל העסק הקטן שלי, שהוא הילד הנוסף שלי. ודרך אגב, יש לי גם פה עוד אחד בבטן. אבל הילד הקטן הנוסף שלי קוראים מהטבע, שזה העסק הקטן שלי, של הקטן והגדל, של הסדנאות יצירה מהטבע לקבוצות ואירועים. אני מזמינה אתכם ככה להתעדכן ולקרוא על זה קצת יותר. אז רשמתי את השם של הילד, ועכשיו אני אכסה אותו בנייר דבק. אוקיי? לא נורא אם יצא לי פחות אסתטי, גם זה לא הנייר דבק הכי טוב, עדיף את העבים יותר, כן? את הרחבים. פשוט זה מה שכרגע היה לי. כל העניין זה שהדבק יגן עליו מהצבעים. ובסוף, אחרי שנצבע את כל הדבר הזה ונהיה מוכנים, נקלף את הדבק והשם יתגלה. וכולו סביבו יהיה חגיגה של חותמות של טבע. אז אני
ככה באמת עוברת על כל האותיות. הנה אני כמעט סיימתי, סליחה שפה דבק רשע. אוקיי, יצא לי משהו. עכשיו אני פותחת את הצבעים. הנה מולי, באמת אני לא חייבת להשתמש בכולם, אבל ואמרתי שאני אביא מטלית, אני הכנתי אותה מקודם. סתם כי אני לא אוהבת לעבוד עם מכחולים רטובים. אמרנו שיש לנו את החומרי טבע שלנו, אז אנחנו, זה יצירה קצת מלכלכת. בואו, לעבוד עם גואש זה מלכלך, אז כמובן שתכינו את השטח שלכם מראש. אני אוהבת שיש לי עלים בצורות שונות עם מרקמים ככה שונים, אז אני בוחרת את העלה הראשון שלי, בוחרת את הצבע, מברישה קצת את העלה, לא במלא מלא צבע. אפשר גם, מי שמעדיפה לא להשתמש במכחולים, אפשר גם עם ספוגים. אפילו ספוג ככה שהרבה פעמים אפשר למצוא ספוגים ביום פסולת, זרוקים ברחובות, מזרון של איזה מזרון ישן או משהו כזה, ולחתוך ממנו ריבועים של ספוג, ולתת לילדים לעבוד עם זה, ויש לכם גם בחנויות יצירה כמובן. אז אני מרחתי את הצבע, לא משנה איזה צד, אני מעדיפה לצד הכי מחוספס, שייתן לי כמה שיותר צורה, ואני מניחה את העלה עם הצבע על גבי הנייר, נותנת כמה טפיחות עם האצבע, משחררת. וואו, ממשיכה ככה עוד כמה פעמים, עד שנגמר לי הצבע, ממשיכה. באמת ככל שיש לי פחות צבע בעלה, החותמת יוצאת יותר מדויקת ופחות גוש כזה של צבע. אז לכן החיתומים הנוספים הם פשוט יוצאים לאט לאט יותר ויותר ברורים. כמובן ככל שהצורה של העלה יותר מגניבה, אני רוצה לעבור צבע בחותמת הבאה, אז אני חוטפת את ככל שהצורה של העלה או החותמת שלי היא אחרת, היא שונה, זה יוצא מגניב יותר. אני אוהבת את החובזה, יש לה צורה מגניבה. אני אצבע אותה בכחול היום. אז באמת הם יכולים להמשיך ככה, למלא את הדף אפילו בשכבות אחד על השני, להעמיס. זה לא משנה, זה באמת כל אחד והדרך שהוא רוצה. זה מאוד יפה להעמיס את הדף בחותמות. אז הנה, אז עשיתי כמה פעמים באמת עד שנגמר לי הצבע, ואני עוברת לחותמת הבאה, בוחרת את העלה הבא שלי. הנה, אני אוהבת גם את המרווה, גם יש לה ריח טוב, גם יש לה הרבה מרקם. נבחר את הירוק שלא השתמשנו בו עדיין, עם ריח צבע, ויתחיל בחיתום כמה פעמים. כמובן שאפשר גם ליצור מזה יותר משהו סימטרי עם מעגלים ומעגלים, אבל באמת שלא צריך. אז היצירה החופשית הזאת של פשוט לצבוע ולחתום עם זה, כזה כיף, כזה פשוט. ילדים שוב פעם בגילאים של הגן, אפילו מגיל 3 אנחנו יכולים להתחיל לעשות את זה, אפילו לפני. הם פשוט אוהבים את זה, הם אוהבים את הפשוט הזה ואת הטכניקה ואת הצבעים ואת השימוש במגוון של חומרים לחתום איתם. ובכלל אם הם אספו את החומרים אז בכלל. אז אני ממשיכה לעוד צבע.
מתחיל בהחלט להיווצר פה כבר משהו. אנחנו יכולים להשתמש גם בפרחים, למרות שבכנות הם פשוט, הנה כתבתי אותו ממש לפני שעה והוא כבר די מאבד את זה. יש פרחים שאנחנו פרופר גם יכולים לצבוע איתם, כלומר להתחיל למוח אותם על הדף וזה נותן צבע, אבל הייתי אומרת לא לשלב ביניהם, זה יצירה אחרת ונפרדת. אני אעשה קצת חותמות עם הפרח שלי. בא לי עוד קצת למלא את הדף ועוד איזה משהו, בוא נראה. אפשר גם לקחת עלה אחד ולעשות אותו צבעוני, כיף, קצת כחול, קצת חום. צהוב פה. שתהיה צבעוני. ונתחיל. אוקיי, אני מרגישה שזהו. אז שימו לב, יש לנו כאן מלא חותמות. כשזה מתייבש, אנחנו שמים את זה לייבוש. כשזה מתייבש אנחנו נוציא את הדבק, יישאר לנו השם של הילד, ווואלה, יצירה מקסימה, עבודה מטורית טובה, ובאמת יוצא לנו פה כל מיני חותמות טבע מגניבות, יפות, וכמו שאמרתי, עופו על עצמכם, תשלבו הרבה דברים. יפה מאוד. אז אני מקווה שנהנתם, שתפו איתי איך היה להעביר את זה אצלכם. אשמח לתמונות, פידבקים, עוד רעיונות, ונתראה בסרטון הבא.